לשכת הרווחה בירושלים הפנתה את עין הנתונה במצוקה כלכלית קשה ואת שלושת ילדיה לבית הבחוי כדי שיוכלו ארוחות חמות בצהריים. אבל כשעין הגיעה מילדיה מצוידת באישור מהרווחה, היא נתקלה באוזניים אטומות. ביום חמישי כבר לא היה לי מה לתת לילדים שלי לאכול. אז פשוט באתי לפה. ופשוט שמתי אותם פה. ואמרתי שאני לא יוצאת מפה עד שלא נותנים להם לאכול. אני מבחינתי בתור מנהלת לא יכולה להכניס בלי מסמכים והכל מסודר ומתויק. עמדתי במצב מאוד מאוד קשה לראות אותה מצד אחד ולא יכולתי להכניס אותה מצד שני. עשרות ילדים בירושלים, מאות ילדים ברחבי הארץ נותרים מחוץ לבית התמחוי. לא משום שאין מקום, פשוט אין כסף להאכיל אותם. במשרד הרווחה אומרים לנו היום שמדיניות המשרד שלא להפנות משפחות נזקקות לבתי תמחוי, אלא להותיר את שיקול הדעת לרשויות המקומיות. אבל את עין זה לא ממש מעניין. בלילה היא עושה את הסיור הקבוע בדוכני הירקות בשכונת רמת אשכול בירושלים ללקט שאריות. יש מתחת לבית שלי יריקן ואני הולכת ולוקחת כאלה דברים. עגבניות גם בחצי. מלפפון, מה שיש אני לוקחת. תוספת מהשאריות. מהשאריות. אין לי מה לעשות. אם לא זה, אז אין להם מה לאכול. זה דברים שמזינים אותם, הירקות האלה. אין לי את ה5 שקל בכיס לקנות את זה. גם אוי ואבוי לי, אם הילדים ידעו כזה דבר. הם לא יודעים. מה פתאום? מה, את משאירה אותם לראות בבית ויצאת החוצה? אני יורדת ללמטה, זה מתחת לבית. באה אליי מישהי, אומרת לי, דופקת לי בדלת, אומרת לי, קחי את הילדות שלי. אין לי מה לתת להם לאכול, קחי אותם, תראי איזה רזות הם. אין לי מה לתת להם לאכול, קחי אותם, תאכילי אותם. מה אני אומרת להם? זה אין תקציב, מחוסר תקציב, אין לי איך לעזור להם. עם כל הצער שבדבר, אין לי איך לעשות את זה. לשכות הרווחה ברשויות המקומיות ימשיכו להנפיק אישורים לבתי תמחוי, בזה אין ממש יעילות, אבל בשטח, ילדיה של עין ילכו לישון. רעבים.